אל תשכחי לזכור אותי. אני לא זוכר, תודה רבה. תודה. זהו? מה זה, איפה היה? עכשיו יכולים לאכול כולם. תודה רבה לכם. תקשיבו, השתדרגתם חבל על הזמן, זה לא קפיצה, זה... אני גם מכיר מישהי שיודעת לשיר בספרדית מהחממה, לשירים ה... אוי, תודה. תגידי לה. נכון, יפה, נכון. חכי, צריכה לשתות את הוויסקי לפני, לא שקיבלת הוויסקי. כל הכבוד, כל הכבוד. לא זה, הבדיחה. הלכת לבקש חתימות?